הרן בפודקאסט איך שהשתניתי. בפודקאסט הזה אני משוחחת עם חברים, מרביתנו פנסיונרים, על ערכים, מנהגים, אייקוני תרבות ועוד, שאהבנו והערכנו בילדותנו ובצעירותנו. איך הם השתנו עם הזמן, איך הראייה שלנו אותם השתנתה, ואם אפשר ננסה להבין איך הדור הצעיר רואה אותם. הפודקאסט מוקלט באולפן של המרכז הקהילתי השלוחה בגן התקווה בתל אביב. אין חולק על כך שפעילות גופנית חשובה ביותר בגיל השלישי. לשיפור או לפחות שמירה על הקוגניציה, למניעת נפילות, לשמירה על רמת סוכר תקינה, לשיפור מצב הרוח ומניעת דיכאון ועוד. אבל מי מאיתנו הקפיד באמת על פעילות גופנית סדירה לאורך כל שנותיו כאדם בוגר, ולמי מאיתנו היה חוג ספורט קבוע בילדות. אני משוחחת עם אורי לגומר, אתלט לשעבר בנבחרת ישראל ושיאן הנוער בריצות בינוניות וארוכות בשנות ה-70, כיום הבעלים של כושר מאוזן, חדר כושר לאימונים אישיים ברעננה. אנו נשוחח על השינויים שחלו בתפיסות והאמונות הקשורות לפעילות גופנית, ועל החינוך הגופני בישראל לאורך השנים, ואולי גם קצת נשווה את זה לעולם. אז שלום אורי. שלום וברכה. תודה שבאת. ספר קצת על הקריירה שלך בנושא הזה. אני התחלתי להתאמן בריצות איפשהו בתפר בין כיתה ח' לכיתה ט' במעבר, בחופש הגדול. התאהבתי בזה והמשכתי להתאמן בהתחלה בתור עצמאי ואחר כך בעזרתם של מאמנים. איפה גדלת? כאילו, מה היה? אני נולדתי ועדיין גר בכפר מונש. עמק חפר, ושם באמת חרשתי את העמק, מה שנקרא, בריצות שהיו בעצם אהבתי. ואחר כך זה נהפך באופן טבעי, כנער צעיר, התחלתי את זה כבן 14, נכנס כל ההיבט התחרותי, שהוא מעניין, ולקחתי את זה לכיוון הזה, ולשם המשכתי עד שנפצעתי. בגיל טיפה מבוגר יותר, גיל 18-17. שהייתה פציעה, מה הייתה הפציעה? פציעה ארוכה של גיד אכילס, שבשנות ה-70 פחות ידעו לטפל בזה, זה היה כרוני, וזה נמשך הרבה, ובסופו של דבר גרם לפרישתי. ואחר כך, אחרי הצבא, כאילו מה, איך אתה ממשיך עם זה? בצבא, זאת אומרת, הייתי עתודאי, למדתי חינוך גופני, בסמינר קיבוצים. זאת אומרת, הצבא גייס אותי בעקבות אישורו להיותי עתודאי, כמדריך אימון גופני, ושירתתי בנחל, ועברנו גם בהתנחלויות, וגם במחנה 80, אימנו טירונים וחיילים. ואחר כך, אחרי הצבא? באופן טבעי, עשיתי את שני הדברים שהקריירה והגדילה שגדלתי בה, זאת אומרת, הילדות שלי הייתי חקלאי, וגם אימנתי אתלטיקה קלה, חוגי כושר, כי הייתי גם מורה לחינוך גופני, אז באופן טבעי לא עבדתי כמורה לחינוך גופני, עבדתי בקורסים, חוגים שעשיתי, וכחקלאי בבוקר. הבנתי, שילבת את שני. כן, עד שהחקלאות, מה שנקרא, התחילה להפסיד, ואני קצת התקשיתי עם החקלאות, והפכתי את הפעילות גופנית, את האימון גופני, את ההדרכה של האימון גופני, לקריירה. לקריירה. אז הילדות שלי הייתה בתל אביב, אני זוכרת שיעורים של חינוך גופני, אני זוכרת שהיינו יוצאים מחוץ לבית ספר לעשות את הריצות הארוכות של 1,000 או 1,500 מטרים. הסנועות. האמת היא שאני לא זוכרת את זה לשלילה, אז זה היה לי נחמד. ואני כן זוכרת שבריצות קצרות, נגיד 60 מטר, הייתי יותר טובה מאשר בריצות הארוכות, ואני חייבת להגיד שלאורך כל השנים, תמיד הייתה לי איזושהי פעילות גופנית. שנים הייתי בקבוצה שנפגשת פעמיים בשבוע ועושה התאמנות לא אירובית, כזה על מזרון ובעמידה, שזה משלב כמה שיטות, נגיד כמו פלדנקרייס ודברים כאלה. כך הייתה תקופה ששחיתי, ואפשר להגיד שב-20 שנה האחרונות אני הולכת באופן קבוע לחדר כושר. כשהייתי יותר צעירה, אני זוכרת שהייתי הולכת לשחות, היה גם חדר כושר, והייתי עוברת דרכו, וראיתי את האנשים שרצים או הולכים על הליכון ומזיעים את נשמתם, ואני פשוט שנאתי את זה, אמרתי, אני בחיים לא אעשה את זה. וגם היום שאני בחדר כושר, אז אני עושה את החימום, נגיד, על אופניים, אני אף פעם לא מזיעה כמו שהם הזיעו. כאילו, זה קשה לי. מה קורה היום במערכת החינוך? דיברנו קצת לפני, לפני שנכנסנו להקליט, שטחת בפניי
את המצב. תראי, אני לא במערכת החינוך, אבל אני קורא ומתעניין, אני עושה גם קורסים שבתחום הזה. הנתונים הם עצובים, הם פשוט עצובים. אני אתן לך כמה נתונים שמשכתי. בישראל יש עלייה במספר ילדים שאינם פעילים גופנית, אנחנו מדורגים במקום האחרון במדינות ה-OECD. זאת אומרת, אנחנו מדברים על היום, שגם אין את הפיתוי של הרחוב, מה שכשאנחנו היינו ילדים, אם לא היה בבית ספר, אז היינו משחקים מחניים או דברים כאלה ברחוב, והילדים היו הרבה הרבה יותר פעילים. אמת, הרבה יותר. הנתונים האלה, דרך אגב, הם לאחר 2015. אבל בקורונה זה נעשה יותר גרוע, וכמובן בעקבות 7 לאוקטובר גם, וזה לא השתפר. זה נשאר כך, ובואי נגיד כך, 2 שיעורים בשבוע שנמשכים 90 דקות, סך הכל, זאת אומרת 45 ועוד 45 סך הכל. במגזר החרדי זה עוד פחות. במחקר שנעשה בקרב תלמידי תיכון, נמצא שבפועל הם עושים בין 4 עד 10 דקות מתוך ה-45 דקות, מתוך שיעור אחד של פעילות שהיא מאומצת. אז אנחנו מבינים, אז לא צריך יותר מזה, מבחינת הנתונים. נתון ממש נוראי, ואתה גם אומר, אנחנו אחרונים ב-OECD. נכון. שנייה, אנחנו אחרונים ב-OECD במה בתי ספר נותנים לילדים, או שבמה שהילדים עושים, כאילו, איך הם בודקים את זה? איך בודקים? מבחינת הפעילות גופנית, פר שעות, אבל זה שעות מערכת החינוך, יכול להיות שיש... אז כן, שם אנחנו כנראה יותר גרועים, כי יש גם את המסכים של אחר הצהריים, של מה הפעילות ב-OECD, אחר הצהריים, לעומת בית הספר. אוקיי, אז רגע, נחזור רגע לילדות שלנו. אוקיי, אתה סיפרת שהיית מגיל 14 בענף ספורט תחרותי. אני לא סיפרתי ילדות, סיפרתי על בית ספר, אבל אני כל השנים למדתי בלט, או בלט קלאסי או בלט מודרני, שזה היה בנוסף לבית ספר. זאת אומרת, אני באופן אישי עשיתי פעילות גופנית מאוד מאומצת. שיעורי בלט זה 45 דקות נטו, שאתה ברוטו ונטו, שאת בדרך כלל, זה בעיקר בנות. ואני זוכרת, היו מכוני כושר, אבל זה היה תמיד, כאילו, אלה של הבודי בילדינג. נכון. זה לא היה משהו נפוץ, זה לא היה אנשים מהשורה שהיו הולכים לחדר כושר. קראו לזה גם, מכוני כושר. מכוני כושר. כן. מתי בערך זה נעשה יותר קומון, יותר... תראה, את מדברת עכשיו על 2 דברים. 1, בית הספר, ו2, השוק של החופשי הפרטי, ששם הייתה מה שנקרא, הסוסים, כאילו, העגלה הקדימה את הסוסים. כלומר, השוק הפרטי דחף את זה בהתאם כמו ששוק פרטי עושה. זאת אומרת, אם היה משוגע לדבר, הוא פתח חדר כושר, איפשהו בשנות ה-80 זה התחיל להתפתח מאוד, התחום הזה, וגם התמקצע. מאוד. אוקיי. זאת אומרת, נעשה מקצועי. רגע, שאתה למדת איזה מוסדות חינוך גבוה הכשירו מורים לספורט? אתה למדת בסמינר הקיבוצים, והיה וינגייט, היה עוד? נכון, היה עוד גבעת וושינגטון בתקופה הזאת. שזה גם מקום ארצית? היה גם, כן, בדרום בליד באר שבע, לזיכרוני, ושם הכשירו מורים לחינוך גופני. היום יש עוד, וגם השוק נפתח בעקבות זאת של יש קורסים שארגונים שונים עושים. למאמני כושר. למאמני כושר, לחדר כושר, למאמנים הטריאטלון, והשוק באמת נפתח. אבל זה השוק הפרטי. שנייה. הוא לא משפיע על החינוך גופני. נכון, חינוך גופני, זה ענף אחד, אבל אנחנו בסופו של דבר נרצה לדבר על מה עושים האנשים. אנשים בגילנו החינוך הגופני כבר פחות משפיע עליהם. אני חושבת גם שחלק גדול מהכניסה של הספורט או ענפי ספורט, הייתה תלויה באנשים שעלו לארץ. זאת אומרת, אנשים שעלו לארץ שהם היו ספורטאים בארץ מוצאם, מן הסתם, אנחנו ראינו את זה באתלטיקה, בבנות שהן מצליחות באולימפיאדות, בזכות מאמנות שהגיעו מברית המועצות. חד משמעית, כן. העלייה מברית המועצות דחפה קדימה הרבה מקצועות, ג'ודו, זה גם כן משם? כן, רבים, כן. אבל זה לא בתי הספר. זה לא בתי ספר. אני אוסיף פה גם, אני לא חושב, אני משתדל לעשות הפרדה בין ספורט לפעילות גופנית. אוקיי, תסביר. בית הספר לא צריך, לדעתי, להכשיר ספורטאים. אוקיי. הוא כן צריך, זה האגודות עושות, האגודות המקצועיות, דרך אגב, גם באירופה זה כך. אבל החינוך הגופני, כשמו כן, הוא צריך לתת חינוך גופני, למודעות גופנית, לאהבה, לחשוף את התלמיד לפעילות הגופנית, ולכיף שבפעילות הגופנית.
אפשר גם לעשות מדידות, זה לא מילה גסה, כלומר, תחרויות של כמה אתה קופץ הרוחק וכדומה. אבל המטרה, לתפיסתי, של החינוך גופני, זה באמת לתת את הבסיס לתנועה באופן כללי, ולאהבה לפעילות גופנית. זה לא ספורט, זה אותה משפחה, אוקיי? אבל זה לא ספורט, ספורט הוא תחרותי. אוקיי, אז בוא נוסיף את המילה תחרותי, ונפריד בין ספורט להנאה, כמו שאני הולכת לחדר כושר היום, לבין ספורט תחרותי, שזה האגודות, אם כי יש הרבה אגודות שמתחילות עם ילדים בגיל צעיר, ועדיין זה ספורט להנאה, עד שהם מאתרים את אותם אלה שהם רוצים לטפח ולהכניס אותם לספורט תחרותי. בהחלט. האגודה שאני התאמנתי בה, הפועל עמק חפר, כולם באו לשם מתוך עניין, ובאופן טבעי, הטובים יותר התחילו להתמקצע וללכת לכיוון התחרותי. ההגדרה שלי של ספורט היא פעילות גופנית לצורך תחרות. זו הגדרה שלי, אני לא יודע אם היא, אבל בהחלט. לי יותר נוח באוזן להגיד שיש ספורט תחרותי ויש ספורט לא תחרותי. כשבספורט תחרותי זה להנאה, אתה יודע, יש אנשים היום, אני רואה, חדר כושר נורא מתאמצים, ועל הפנים שלהם אתה רואה שהם סובלים וזה, אז קשה להגיד שזה להנאה, אבל זה לאיזה שהם טובות הנאה נגיד, אוקיי? נכון. אם אתה מתאמן, אז יש טובת הנאה שהגוף שלך יותר... נכון, בהחלט. זה קצת סמנטיקה, אבל אולי זה... יש גם מה שנקרא תופעות לוואי של האנדרופינים המפורסמים וכדומה. תכף נדבר על ההשפעות המיטיבות של ה... דרך אגב, לא לכולם זה קורה. לא לכולם. כן, אז... יש כאלה שלהפך, אני לא יודעת אם יש איזה הורמון של עצבות, אבל שזה מופרש. בהחלט... אז דיברנו על הילדות, ודיברנו על האני מאמין שלך בקטע של החינוך הגופני. אז בוא תספר מה קורה היום, או אם אתה יכול לזכור מה היה נגיד לילדים שלך, אוקיי? כשהם היו במערכת החינוך, מה היה אז בקטע של החינוך הגופני, ואיפה זה נמצא היום? אתה סיפרת לי קודם סיפור מזעזע על בית ספר שנפתח, ואין בו אפילו אולם ספורט. נכון. אז בוא תספר כאילו, אם אתה יכול לתת שלבים או אבני דרך במצב שאנחנו היינו ילדים עד היום. אז כן, קודם כל יש הבדל בתשתיות. אני אנסה לפרט יותר ולהסביר את זה יותר, כי זה לא מדויק. אני אתן פשוט הבדל קצר. אם אני לוקח את ילדי שנות ה-80, 70, 80 ומטה, אוקיי? זה הילדים שלנו פחות או יותר. זה הילדים שלנו, כן. אז אם אני מסתכל על הפעילות הגופנית שהם עשו, זו הייתה פעילות ספונטנית. הם השתמשו בקיר, בחומה, בגדר, באבן. אני שיחקתי בייסבול עם ענף שאספנו, ועם כפיס עץ כזה. ומה זה קיר? קיר, אתה זורק כדור אל הקיר, אתה משתמש בדברים שיש לך. תקציב הכלכלי, היינו יותר עניים, כן, נכון, וזה השפיע גם על זה, אבל זה העלה את היצירתיות. נכון. ויש דוגמאות נהדרות, דרך אגב, אני קופץ רגע, אבל בברזיל, על קבוצת כדורגל שלקחו והכניסו אותם למגרש, והתחילו לאמן אותם, והיכולות שלהם הלכו ופחתו, ולא הבינו למה. והסתבר שהפחונים שהם גרו שם, המקום הקטן שאילץ אותם, תוך כדי, בזמן גדילתם, ובזמן ההתפתחות של הגוף, להתמודד עם שינוי כיוון, ובין הפח הזה ובין החביתאי, והם הבינו את זה, ואחר כך הכניסו את זה חזרה למגרשים, אוקיי? את הקונוסים וכדומה. אז אותו דבר פה, אוקיי? ובאופן טבעי הלכנו, שיחקנו, היינו בחוץ, פחות דאגה של ההורים. אני גם גדלתי באזור כפרי, אז הוא קצת, לעומת העיר, אני מניח שיש פה אפיונים אחרים. כן, אבל כשאנחנו היינו ילדים, אז זה גם לא הייתה תנועה כל כך בעיר, והיו עדיין יש גינות ויש חצרות. אז שיחקו בחוץ, ולקראת הערב שמענו את הקריאות של האימהות. דני, יוסי, בוא הביתה לאכול, אוקיי? אז זה ההבדל. עכשיו, לעומת זאת היום, אוקיי, משתמשים... ותבוא רגע לילדים שלנו, איך היה בקטע איך הילדים שלנו היה, מה להם היה? אז אני יכול להגיד על ילדיי, כן? אז את החלק הראשון הם גדלו בארצות הברית, אוקיי? כן, ששם זה בכלל היה... בסנט לואיס. אז שם היו המון חוגים, אוקיי? והם הלכו לחוגים. זה היום גם בארץ. אבל גם שיחקו ברחוב, אני זוכרת. אבל הם גם שיחקו בחוץ, נכון? והם שיחקו כדורגל, ולפעמים הכדור היה קצת לא מנופח, וזה פנטסטי לעומת כדור מנופח, כי אז אתה לומד כבר לבסט כוח. עם הכדור הזה אתה צריך לבעוט חלש יותר, עם הכדור הזה קצת חזק יותר, וזה היום חלק משיטות אימון. שמשתמשים בזה. אצלם זה קרה באופן טבעי, כי הכדור היה סמרטוטי כזה, וזה מה שהיה להם. אז אני יכולה לספר שאני זוכרת את הבן הבכור שלי, שהוא נורא אהב כדורגל, והוא ארגן בתור ילד בן 8, אני חושבת, איזשהו טורניר,
עם חבר שלו שהיה גדול ממנו בשנה בבית ספר אחר, הוא ארגן טורניר, אנחנו גרים לא רחוק מפארק הירקון, אז הם היו הולכים לפארק הירקון, ומשחקים שם כדורגל, והבת שלי רקדה בלט כל השנים, מגיל 0, התחילה עם התעמלות קרקע ומכשירים, ועברה לבלט, והיא רקדה כל השנים. והבן הצעיר, אותו נאלצנו לשלוח, לא הייתה לו שום נטייה טבעית עד היום לספורט, אז לקחנו אותו לג'ודו. זה היה כל הזמן משהו בתוספת לבית הספר. כן. אבל זה גם, אני חושבת שגם אצלך וגם אצלנו, זה מודעות שלנו. נכון. ונגיד, אצל הבן הבכור, ושני הילדים הגדולים שלי זה בא מעצמם, אבל יכול להיות שנגיד לא הייתי יכולה להרשות כלכלית, לשלוח את הבת שלי לבלט, אז היא לא הייתה הולכת, היא הייתה מוצאת משהו אחר. אז זה גם עניין של מודעות, זה גם לצערנו עניין של מצב סוציו-אקונומי. נכון. לא כל הילדים מקבלים את זה. אני חושב שאת נוגעת בנקודה חשובה, כי העניין של המודעות, זה המסר הסמוי מהבית, רואים את הדוגמה האישית. כן, רואים את הדוגמה האישית. וברגע שזה בסדרי העדיפויות של המשפחה, אז הם יראו את זה, וגם ילדיי שהלכו לחוג, ואחר כך כשחזרנו לארץ, אז הבן שלי למשל שיחק הוקי, רולר הוקי, כי לא היה הוקי, ואחר כך שיחק גם הוקי קרח, כי בנו בארץ מתחמים, והוא שיחק כדורסל גם, והוא היה פעיל כל הזמן. שוב, זה באמת בא מהבית. הבת שלי אותו דבר, כדורסל וריקוד, אז אני חושב שהחינוך של הבית, דוגמה אישית, הם חשובים. אוקיי, ומה קורה היום במערכת החינוך? לא דיברנו בכלל לגבי הילדים למערכת החינוך. האמת שאני ממש לא זוכרת מה היה להם בבתי הספר, ואין לי מושג אם אני יכולה להשוות את זה למה שהיה לנו או למה שיש היום. אבל הילדים שלי למדו בבתי ספר בתל אביב, שבהם היו עולמות ספורט. זה אני יכולה להגיד. אני לא יודעת בדיוק מה הם עשו שם, אבל היו עולמות ספורט. אז אצלנו גם היה, וגם אצל הבן שלי. אבל עדיין, הסיפור שסיפרתי לך, תספר אותו פה על המאמנים. אני חושב שהוא, מעבר לסיפור עצמו, הוא מראה את הבדלי התפיסות בארץ, של מערכת החינוך בארץ. תספר את הסיפור קודם. והסיפור פשוט. אני בשנת 1970 או 71, בנבחרת הנוער של ישראל, אנחנו נוסעים לגרמניה לתחרויות, ועושים ביקור בבית הספר, לזיכרוני זה היה בלברקוזן, בית הספר היה ענק, גדול מאוד, מכיתות א' עד כיתות י"ב. ולוקחים אותנו לסיור בפסיליטי לא של הלימודים, אלא של מה שאותנו מעניין, את הספורט, אוקיי? פעילות גופנית וספורט. ולוקחים אותנו לבריכה. ובדיוק כשנכנסנו, כיתות י"ב יצאו משיעור שחייה, שזה חלק אינטגרלי וקבוע בלוחות זמנים. ונכנסת כיתה א' ללימודי שחייה, כי זה מתחיל מכיתות א'. במערכת החינוך. במערכת החינוך, בבית הספר, כן. והמורה הולך לקיר, לוחץ על כפתור, ואנחנו עומדים פעורי פה, כשרצפת הנירוסטה המחוררת עולה לאט לגובה של מטר, מותאמת לגילאי כיתה א'. וזה בשנות ה-70. ואני מדבר על שנות ה-70. וב-21, אני שומע שיש בית ספר בישראל, שבנו אותו בלי אולם בכלל. לא מדבר על בריכה, בלי אולם. כן, זה באמת... אז עכשיו, אין לי ספק שבתוכנית יש אולם. אין לי ספק. אבל הם אמרו, ואני חושב שפה האצבע על ההבדלי תפיסות, אפשר לפתוח בית הספר בלי אולם התעמלות. כן. זה אפשרי, אין בעיה, אנחנו נפתח אחר כך. כן, וזה מראה את ההבדלים של החשיבות בנושא של חינוך גופני, של חינוך גופני, שיש לו דרך אגב השלכות רבות על קוגניציה וכדומה. אבל זה סיפור אחר, וזה באמת... אז בוא ניקח עכשיו, למה חשוב בגיל שלנו, בגיל השלישי, מניתי בפתיחה כל מיני דברים, אבל יש לך מחקרים לצטט, למה זה חשוב? מה ממש כאילו, מה נותן את הפעילות הגופנית, אם אפשר באמת מחקרים שבדקו את זה? כן. ואיזה סוג של פעילות גופנית? אוקיי, התחום הזה נחקר המון. א', כי יש שם כסף, אז משקיעים בהמון מחקרים, ואין חילוקי דעות היום. רגע, הכסף בא מחברות התרופות? מאיפה זה בא? מחברות שונות, שגם תרופות, אבל לא רק, אוקיי?
יש המון מחקרים של אוניברסיטאות, שמעניין אותם לחקור, והם מקבלים תקציבים. מאיפה מקבלים? נגיד, מהרשויות, מהממשלות, מגופים שיש להם עניין, וגם מהמוסדות של המדינה. תכף אני אתן לך דוגמאות ליתרון של משהו ספציפי בפעילות גופנית. ויש מחקר, ואין חילוקי דעות היום, שהפעילות גופנית היא מרכיב חשוב לא רק באריכות חיים, אלא באיכות חיים, בקוגניציה, וכל הנושא הזה הוא באמת ברור. אין ויכוח על זה, אין חילוקי דעות. אז אני רוצה לצלול קצת לפרטים. אתה אומר, קוגניציה אפשר באמת לבדוק ככה או ככה, אבל שאומרים, משפר את איכות החיים, אני רוצה לדעת בדיוק איזה מדדים. אז אני אנסה לדייק, כי זה מאוד מורכב, אני אנסה לפשט את זה ולדייק את זה. אם אני לוקח את המרכיבים של הכושר גופני, ואני אתמקד רק בשלושה, שהם נחשבים בגדול לחשובים, שזה סיבולת לב ריאה, המערכת האירובית, הקרדיו-וסקולרית, השלד והשרירים, אוקיי? הכוח, אנחנו קוראים לזה, וזה מעורב גם עם הגמישות. אוקיי? אלה שלושת המרכיבים החשובים, בואי נגיד, במרכיבי הכושר גופני. סטטיסטית, קודם כל, היום, רוב המתאמנים בסטטיסטיקה, לזיכרוני זה משהו כמו 40% שעושים פעילות גופנית קבועה. מדובר על בני גיל שלישי, בני גיל שלישי, כן. פעילות קבועה, בין פעם לפעמיים בשבוע לפחות, ויותר. באזור ה-40% זה הפעילות האירובית, בעיקר הליכה. זה מתפצל לשחייה, איזה 7%, אבל זה פעילות אירובית. אוקיי. זאת אומרת, כיסינו מרכיב אחד. המרכיב השני, שהוא גם היום, משנות ה-2000 יש מלא מחקרים, בשנות ה-80 היו כל המחקרים על המערכת האירובית. אוקיי. וזה כבר רץ, ואין חילוקי דעות על כך, ומשנות ה-2000, סוף שנות ה-90 וה-2000, המון מחקרים על החשיבות של פעילות, של אימוני הכוח. אז מה החשיבות שלהם? והחשיבות שלהם, אחד, אני אתחיל מלמעלה למטה. אחד, תנועתיות באופן כללי. בהשוואה לנפילות נגיד? נפילות זה מרכיב אחד של שיווי משקל, אוקיי? שאימוני כוח משפרים אותו. גמישות, שאימוני כוח משפרים, יש מלא מחקרים, תמיד חשבו שהם מקצרים שרירים, ההפך הוא הנכון, ויש מטה-אנליזה על הנושא הזה, הראו איך אימוני כוח בלבד, ללא תרגילי מתיחות, משפרים את הגמישות של האדם. יש שורה, לא אגיד ארוכה, אבל חשובה, של מה שנקרא סרקופניה, שאימוני כוח יכולים לשפר. סרקופניה, בדומה לאוסטופורוזיס, שעיבוד צידן מהעצם, יש עיבוד שריר. עיבוד שריר, אוקיי. כן, וזה קורה עם הגיל, זה אובדן מסת שריר כתוצאה מהגיל. אין פטנט אחר היום שמכירים, דרך אגב, גם לנושא של אוסטופורוזיס, אלא אימוני התנגדות. יש כמובן את ההיבט הרפואי, תרופות של סידן וכדומה לאוסטופורוזיס, ולסרקופניה עניין של חלבון, התייחסות לתזונה בואי נגיד באופן כללי. אז זה היום הדבר שהוא רק לאחרונה צץ ורואים את החשיבות שלו, הוא משפיע, אובדן מסת שריר, משפיע על המון דברים, כולל מה שהזכרת, נפילות ותנועתיות, כן, וכדומה. ואתה יודע, אני עכשיו בתל אביב עם כל התנועה, כל הזמן מדברים על תנועתיות, על ללכת ברגל, אז אחד הדברים באמת שאומרים, לגיל השלישי, רוצים שנלך יותר ברגל, אוקיי? נכון. אבל מעבר לזה שאנחנו צריכים ללכת יותר ברגל, כי זה בריא, אם אנחנו לא נעשה את הדברים האלה, אז אנחנו גם לא נוכל ללכת ברגל. זאת אומרת, זה מין מעגל קסמים, נכון. מעגל שוטים כזה. זה בדיוק, זה לוז. כלומר, אם אתה נע פחות, כן, אתה מגדיל את אז אתה תהיה מסוגל ללכת פחות. אתה מגדיל את זה, כן, נכון. אני רק אתן לך נתונים מאוד מעניינים בנושא של נפילות. וזה מחקר שנעשה בארץ, אוקיי? נמצא כי שיעור הנופלים הוא הגבוה מהממוצע באירופה. כ-14.8 מהמרואיינים חוו נפילה, מה שהופך את ישראל למדורגת במקום השני בתדירות הנפילות, מבין המדינות שהשתתפו בסקר אחרי ספרד. זאת אומרת, מדינות אירופה. הולנד, גרמניה. איזה גילאים? הגיל השלישי. לא, מה זה גיל השלישי? 65 וצפונה. 65 וצפונה. זאת אומרת, אין פילוח יותר מדויק מגיל 65? לא, אולי יש, אני לא הבאתי אותו. אוקיי, בסדר. אז זה רק דוגמה. עכשיו, מה אימון כוח יכול לעשות? אימון כוח הוא לא רק לשבת ולהרים משקל, זאת אומרת, תלוי איך אתה בונה גם את האימון כוח. אז היום המודעות היא מאוד גבוהה למה שנקרא אימוני כוח פונקציונליים. מה זה פונקציונלי? שהתפקוד שלי הוא פרמטר במטרה של אימון הכוח. כלומר, לשבת ולהרים משקולת,
זה נחמד, אבל למה שאני לא אעשה את זה בעמידה? או למה שאני לא אדחוף איזושהי גומיה כנגד התנגדות, והגומיה מושכת אותי אחורה, אני צריך ליצור התנגדות של הטיית הגוף קדימה, וכך הלאה וכך הלאה. זה מה שקוראים לפעמים בהתאמנות בונת עצם, בקטע של נכון, נשים נכון. עם אוסטאופורוזיס. דרך אגב, אין התאמנות בונה עצם, אין גם אימון בונה עצם, אימוני התנגדות, והם צריכים להיות אימוני התנגדות קשים. אוקיי. זאת אומרת, אני הזכרת בהתחלה, את ראית את אלה שיושבים בחדר כושר, מזיעים ומרימים בריצות. לא, דיברתי על הריצות. אבל עושים את זה גם במשקלות. זאת אומרת, אנחנו צריכים להגיע לאזור הכשל, כשאנחנו עושים אימון התנגדות. זה לא משנה אם מה זה אזור הכשל? שאני כבר לא יכול יותר. הבנתי. אוקיי? נניח, אני רוצה לעשות, אומרים, אוקיי, בוא נעשה 3 סטים של 10 חזרות, 12 חזרות. אוקיי, נחמד. אבל 10-12 חזרות זה שלא תוכל להרים יותר, או שזה כבר יהיה מאוד קשה להרים את המשקולת. את זה רבים לא עושים, מאלה שמתאמנים. אוקיי. זאת אומרת שמה שאתה אומר עכשיו, שכדי באמת שהדברים האלה יהיו יעילים, אז כדאי לך שבסביבה שלך יהיה מישהו שהוא עם מודעות, או עם ניסיון, או עם השכלה לגבי הגיל השלישי. נכון, נכון. באמת דיברנו על זה בחוץ, שהיום בווינגייט יש הכשרת מאמני כושר לגיל השלישי. נכון. שזה התמחות אחרת. אבל דווקא בנושא הזה, יחסית ישראל היא במצב די מתקדם. של מה? של מאמני כושר ייעודיים? כן, היום יש רגולציה לנושא הזה, ומאמן כושר חייב לעבור הסמכה כ10 חודשים, ואז אתה מקבל הסמכה. להתמחות ספציפית? לא, להיות מדריך בחדר כושר. שזה כולל את כל זה כולל את מרבית התחומים ואת כל הגילאים, כן. ואחר כך יש גם התמחויות ספציפיות, כולל הגיל השלישי. מבחינת הרגולציה, מבחינת החוק, מדריך חדר כושר יכול לאמן מה שנקרא ילדים ובני הגיל השלישי. זאת אומרת, הוא לא צריך להתמחות. הבנתי. אבל עושים את זה. אז מה ההמלצה שלך היום לאנשים בגיל השלישי, בקטע של פעילות גופנית סדירה, כדי באמת לענות על הדברים האלה שאמרת? לשלב את זה. לשלב את הפעילות האירובית ואת אימוני הכוח. כלומר... אוקיי, אני באה אליך עכשיו, אורי, תבנה לי תוכנית. אוקיי? מה תגיד לי? מה אני עושה ביום ראשון? מה אני עושה ביום שני? נכון, את מקבלת תוכנית שמשלבת את 3 הפרמטרים שדיברנו עליהם, שזה פעילות לב ריאה. אצלי, בחדר כושר, אני עושה גם מבדקים. זאת אומרת, אני עושה מבחן כושר אירובי, אני מתחיל בשאלון למציאת מטרות, מגבלות, ואני בונה את התוכנית בהתאם. כי בסופו של דבר, המתאמן אומר, אורי, תקשיב, אני לא אלך, אוקיי? אני לא עושה הליכה, אני לא אוהב את זה. אני אעשה את הכוח. אז אתה תתן לו משהו אחר. אז אני אומר, אוקיי, בסדר, תעשה את הכוח, תנסה להכניס את ההליכה, איך אומרים, אנחנו לא מכריחים אף אחד. ואופניים, אתה גם... אופניים שייך למשפחה של האירובית. אתה יכול לעשות אופניים, שחייה, כן, לגוון קצת, זה בהחלט חשוב. אז את הדברים האלה אתה בונה, אבל כשאתה שואל בן אדם, תגיד לי, השאלה האחרונה שלי בשאלון היא, מהי תדירות האימונים הריאלית שלך? שאתה יכול. לא, הריאלית. מה זה ריאלית? הוא יכול כל יום. לא, הוא לא יכול כל יום. הוא יכול כל יום, עזבי, הוא יכול כל יום. אוקיי. הרי הוא לא צריך הרבה, חצי שעה. אוקיי. אוקיי? הוא לא יעשה את זה כל יום. אז לכן אני אומר, תדירות אימונים ריאלית, אני קורא לזה. שהוא יעמוד בה. כן, שאתה תוכל לעשות את זה, ותוכל להתמיד את זה לכל חייך. אוקיי, אז כמה... אז אנחנו ממליצים היום על בגדול 3 אימונים אירוביים ו2 אימוני כוח. שאפשר לשלב, לעשות אותם באותו מועד. אפשר לעשות אותם באותו מועד. זאת אומרת 3 פעמים אתה צריך להיות... לא צריך, מומלץ. מומלץ? אפשר גם פעמיים, אפשר לחיות עם זה בשלום. שתהיה עם 3 פעמים, שתעשה פעילות גופנית, לפחות את זה, ולפחות את זה, ולפחות את זה. עכשיו, ואני שם היום דגש על נושא הכוח. אוקיי. יש שיגידו, אני לא מאלו, אבל יש שיגידו שאימוני הכוח הם יותר חשובים מהאירובי. אני לא מסכים לזה, אני חושב ששניהם חשובים, פחות או יותר באותה מידה. אז זאת אומרת שאם מישהו מאזין לנו, אתה מומחה ממליץ על, אמרת, בין 2 ל3 פעמים קבועות בשבוע, 3 פעמים שיהיה אירובי, זאת אומרת, גם אם אתה הולך נגיד לחדר כושר, אז פעמיים בשבוע, אז תוסיף אולי עוד פעם של הליכה, נכון. ובכל אימון לעשות כוח. אכן. אז זה ממש, אנחנו אנשים פה שמקשיבים לנו, יוצאים עם... זה ריאלי. זה ריאלי, כן. אנחנו... נסיים, כן. אז אורי, תודה. בבקשה, בכיף. למדתי המון, אני מקווה שיום אחד יהיה לנו שר... היה לנו פעם שר תרבות וספורט, היום אני לא יודעת בדיוק איפה זה נמצא. אין לי מושג. שזה יהיה... שקצת נשתפר בזה. אכן. טוב, תודה. בבקשה.
כאן טל הרן בפודקאסט איך שהשתניתי. תודה שהאזנתם, מקווה שנהנתם. אתם מוזמנים לכתוב הערות באלף ובעין, והצעות ובקשות לנושאים נוספים לעסוק בהם. כל טוב.